שלום לכם צופי יוטיוב, היום אני אלמד אתכם איך מעלים סרטונים ליוטיוב. טוב, דבר ראשון, אם יש לכם חיוג מהיר לגוגל, אז אתם נכנסים ישר לגוגל, אבל אין לי, אז בגלל זה אני אכנס לאינטרנט. אחרי שנכנסתי לאינטרנט, אז אני אכנס פה לגוגל, הנה, פה. אני אכנס, אחרי שנכנסתי, הנה, אני פתחתי את האימייל שלי. אם אני לא אפתח את האימייל שלי, קודם צריכים לפתח אימייל, ואז אחרי זה, אחרי שפתחתם את האימייל, אז אתם יכולים לעלות סרטונים. אם לא, אז לא תוכלו לעלות סרטונים. בסרטונים הבאים שלי אני אלמד אתכם איך פותחים אימייל, אבל עכשיו אני רק רוצה ללמד אתכם איך מעלים סרטונים. אחרי שפתחנו את האימייל, נכנסים אחרי זה ליוטיוב, לוחצים פה על העלה. אחרי שלחצנו על העלה, רגע נחכה, הנה זה טוען. אחרי שלחצנו על העלה, יש לנו פה צילום במצלמת אינטרנט. אם אתם רוצים אתם יכולים לצלם באינטרנט או להקליט באינטרנט, או שיש לכם פה מצגת תמונות שאתם יכולים לעשות, פשוט לחבר עם זה שירים ולעשות תמונות, להעלות את זה ליוטיוב, תמונות עם שירים או תמונות לבד, או שאתם יכולים לעשות פה פשוט מצלמה בשידור. את זה אני בכלל לא משתמש, אני בכלל לא כזה יודע מה זה, אבל עכשיו אני רוצה להיכנס לצילום במצלמת האינטרנט, או שאתם יכולים גם להיכנס לסרטי וידאו. אתם נכנסים לוידאו ויש לכם כבר הסרטות, ואת הסרטות האלה שיש לכם בוידאו במחשב אתם כבר אולי יכולים כבר להעלות את זה לאינטרנט. אתם יכולים להעלות את זה לאינטרנט, אבל אני לא רוצה מהמחשב. אני עכשיו אראה לכם איך אני עושה צילום במצלמת אינטרנט. אני אכנס, אני אלחץ, הנה, נחכה כמה דקות, שניות, הנה, אחרי שזה נגמר, עכשיו פה זה קצת סיבוך, קצת, לא כל כך. דבר ראשון, פה יש לכם הקלטה, לעשות הקלטה, מין כזה רמקול, אבל אני עכשיו לא אראה לכם איך עושים הקלטה, אראה לכם פה זה מצלמה. אתם לוחצים על המצלמה הזאת, ואמור להיות לכם פה מצלמה בגדול, מין כזאת מצלמה. אחרי שנכנסתם למצלמה פה, אתם לוחצים פה, קלוסה, לוחצים, ופה יש לכם, תעשו ב-V, תעשו פה באדום. אם אתם רוצים להתחיל כבר את הסרטון, אז תעשו ב-V, אם לא אתם יכולים כבר לחכות. פה עכשיו אני אעשה V, עכשיו זה באמצע, זה עדיין לא התחלתי. אם אני רוצה להתחיל, אני לוחץ פה על להתחיל בהקלטה, וזהו. אם אתם לא רוצים לעלות, אז אתם לוחצים פה על ביטול. טוב, אני מקווה שנהניתם. תודה. אם אהבתם, תעשו לי לייקים. ביי.